אוקיי, המטרה שלנו תהיה להשתמש בשיטה להקטנת המימד בעזרת פתרון ידוע, כלומר, שניקח איזשהו פתרון, יש לנו מערכת של משוואות, ואנחנו נוריד את המימד. הכוונה היא שיהיה לנו פחות משוואות. הפחות תהיה פחות אחד. פחות משוואה אחת בתכלס. אוקיי? נעשה את זה בעזרת פתרון ידוע. אז בואו נראה קודם כל דוגמה לזה, ואז נראה את המקרה היותר כללי. אז הנה לנו מערכת, יש פה שתי משוואות, יש לנו את x1, x2, זאת מערכת של שתי משוואות עם, שימו לב, מקדמים שאנחנו בדרך כלל נסתכל על קטע פתוח שבו המקדמים האלה רציפים. והנה לנו, נתנו לנו פתרון לא טריוויאלי, ואנחנו נשתמש בפתרון הזה כדי להוריד את המימד של המערכת הזאת, שזה מימד 2 כרגע. אוקיי, כלומר אנחנו נוריד את זה למימד 1. מה שאנחנו נתחיל ונעשה זה נעשה סוג של שינוי וניצור מערכת חדשה שמתבססת על המשתנים x1 ו-x2, רק שהפעם נקרא ל-y1 ו-y2, ועל בסיס x1 ו-x2 נבנה משוואות חדשות. נמצא פתרונות ל-y1 ו-y2 בצורה נוחה יותר, בממד נמוך יותר, ואז נחזור ונמצא פתרונות ל-x1 ו-x2, שזה מה שאנחנו צריכים כדי למצוא פתרון למשוואה שלנו. זה יהיה הרעיון. אוקיי, אז קודם כל נבנה את y1 ו-y2, איך נבנה אותם? נבנה אותם בצורה ספציפית x1 מינוס z1, זאת אומרת זה האיבר הראשון בפתרון, ידוע לנו, חלקי z2, זה תמיד יהיה, אם אנחנו ב-y1, אז זה תמיד יהיה z במקום מתאים, כלומר אם פה 1 אז גם פה 1, חלקי ה-z האחרון, כלומר האיבר שנמצא פה, zn באופן כללי. אוקיי? אז זה מה שעשינו, ולכן אנחנו מקבלים מקדם שהוא t חלקי t בריבוע, כלומר 1 חלקי t. y2 נעשה דבר דומה, ניקח את, אין לנו x2, כלומר x2 זה ישר האיבר הזה, תמיד אנחנו ניקח את האיבר שמתאים ל-y, נגיד y1 אז יהיה x1, פחות z במקום מתאים ל-y חלקי zn, n שלנו פה הוא 2, כפול x2. פה ב-Y2 אין לנו, X2 זה הסופי, אז אנחנו משתמשים רק ב-X2, נראה את זה במקרה הכללי. אוקיי, וככה אנחנו בונים בעצם מערכת חדשה. מערכת חדשה, ועכשיו אנחנו נגזור את ה-Y1 ואת ה-Y2, ואתם תראו מה זה ייתן לנו, נגזור את הדבר הזה, אז נגזרת של הדבר הזה זה X1 tag, ועכשיו נגזרת של 1 חלקי T כפול X2, זה בעצם נגזרת של מכפלה, גזירה, פעם אחת נגזור את זה ונשאיר את זה קבוע, זה יהיה 1 חלקי t בריבוע עם פלוס פה, כי המינוס כפול מינוס. ועוד מינוס 1 חלקי t נגזרת של x2. זה. עכשיו, שימו לב. x1 tag מהו? אנחנו יודעים מהו x1 tag, נכון? איפשהו פה היה רשום לנו במערכת המקורית מהו x1 tag. אז ניקח את זה ונציב. אז במקום x1 tag, נרשום את הדבר הזה. אוקיי, פלוס 1 חלקי t בריבוע x2, מינוס 1 חלקי t x2 tag. אבל גם x2 tag נתון לנו במערכת המקורית. לכן ניקח את זה ונציב גם כן. הנה זה נמצא לנו כאן, הוצאנו גורם משותף. מאיפה הגיע לנו גורם משותף? הנה, מ-1 חלקי t, כאן. אוקיי. יפה. בוא נמשיך. אם נמשיך, נגיע לזה שאנחנו מגיעים למשוואה בצורה הזאת, אבל בואו נסתכל מה הדבר הזה. הדבר הזה זה 1 חלקי t כפול x1, אם נוציא 1 חלקי t וגורם משותף, זה יהיה 1 חלקי t x1 מינוס 1 חלקי t x2. ששימו לב, זה בדיוק 1 חלקי t כפול הדבר הזה. שמה הדבר הזה? זה y1. ולכן מה שקיבלנו, ש-y1 tag שווה 1 חלקי t y1. y2, הנה הוא פה, נגזור אותו גם כן, שוב פעם, נגזרת של, הנה הוא פה, נגזרת של מכפלה, ונשתמש שוב פעם בדברים האלה, ואני אקצר פה את החישוב ונגיע לזה שזה 1 חלקי t בריבוע y1. כלומר, הגענו פה לשתי משוואות ששימו לב, המשוואה הראשונה כבר לא תלויה ב-y2. כלומר, הגענו לפה למערכת, שכדי לפתור אותה, אנחנו נצטרך לפתור את המשוואה הזאת. ואז נדע את y1 ונדע לפתור את y2. כלומר, הורדנו את המשוואה מממד 2, שזה המקורי, בעזרת הגדרת משוואות חדשות, הנה הגענו למערכת
שאנחנו רק צריכים לפתור מימד אחד, כאילו מימד אחד פחות מה שהיה במקור, שבמקרה הזה זה מימד אחד. נפתור את המשוואה הזאת, שזאת משוואה דיפרנציאלית רגילה מסדר ראשון ליניארית. אפשר לפתור את זה, מקבלים t, ואז אנחנו יכולים להציב פה t ולמצוא את y2 על ידי אינטגרציה, ולקבל y2 שווה לאן t. אנחנו בחרנו פתרון ספציפי, את ה-c בחרנו 0. אם ככה, y שווה, הפתרון שמצאנו שווה ל-y1 נמצא כאן, y2 נמצא לנו כאן. אז הנה מצאנו פתרון למערכת החדשה שיצרנו. מה זה עזר לנו? עכשיו אפשר לקחת את הפתרון ולמצוא את x2. אנחנו פשוט הולכים אחורה בעזרת המערכת הזאת. אנחנו פעם אחת מציבים x2 שווה ל-y2 שמצאנו כפול t בריבוע. הנה זה x2 שווה ל-y2 שמצאנו כפול t בריבוע. x1 שווה ל-y1 ועוד 1 חלקי t x2, אבל x2 אנחנו יודעים מהו מכאן. ולכן אנחנו יכולים למצוא גם את x1, והנה הוא כאן. והנה, מצאנו פתרון, כן? הנה x2 שלנו, הנה x1 שלנו, למערכת המקורית. בעזרת זה, שיצרנו משוואות חדשות, הורדנו את המימד, פתרנו, והגענו לפתרון נוסף, והורדת המימד נעשתה על ידי זה שהשתמשנו בפתרון הידוע. הנה אתם רואים את השימוש כאן וכאן. יפה, זאת הייתה דוגמה, ועכשיו נסתכל לראות את הצורה הכללית. אז הנה יש לנו מערכת, מערכת הומוגנית. בכלל, מה שעשינו פה, שימו לב, זה היה למערכת הומוגנית, הייתי צריך לציין את זה. אני אציין את זה בכותרת של הסרטון, אני מקווה. אז הנה המערכת שלנו, מערכת הומוגנית, עם מקדמים שהם רציפים בקטע הפתוח I, ואנחנו משתמשים בפתרון ידוע, ידוע לנו נגיד את הפתרון הזה. אנחנו בונים את המערכת, המערכת שאחרי שנגזור אותה יהיה לנו ממד אחד פחות. איך אנחנו בונים אותה? y1 שווה ל-x1, כן, מתאים פה 1 ו-1, פחות x הסופי כפול ה-z במקום המתאים ל-y שאנחנו נמצאים בו, y1 יקבל פה z1, חלקי ה-z הסופי, כלומר איבר הזה האחרון ב-z. ופה פחות. אותו דבר אנחנו נעשה, נמשיך ונעשה, ב-y2 זה יהיה x2t פחות z2t חלקי zn כפול xn. עד yn-1, עד yn-1, חסר לי פה yn, קצת מציק לי, לא כתבתי אותו, טוב. ויהיה פה גם yn, עוד שנייה נתעסק בו, yn-1, שיהיה xn-1, זה מתאים לפה, פחות zn-1, רק zn, xn, וyn, שהוא יהיה פשוט 1 חלקי zn, xn. יפה. אוקיי. אז זה מה שקיבלנו, אפשר להגיד את זה בקיצור, yk שווה xk פחות zk חלקי zn, וה-y הסופי, yn, שזה ה-y הסופי, יהיה 1 חלקי zn, xn, כש-k הולך מ-1 עד n-1, מפה נוכל להציב על ה-x'ים ולמצוא את ה-x'ים, וכמובן בדרך, כמו שראיתם בדוגמה, אנחנו גזרנו את אלה, ואז קיבלנו מערכת בממד 1 פחות, פתרנו אותה, פתרנו את y'ים, הגענו למסקנה מהם ה-y'ים, מפה הגענו למסקנה מהם ה-x'ים, ומצאנו בכך פתרון למערכת המקורית. טוב, אני מקווה שזה היה ברור, אנחנו השתמשנו בשיטת הקטנת הממד, לפחות עשיתי את זה על מערכות ליניאריות, בעזרת פתרון ידוע, מערכות ליניאריות, מערכות הומוגניות, עשינו את זה בעזרת פתרון ידוע. תודה רבה לכם, כעת לאוניברסיטה הפתוחה, משם אני מתבסס. אם יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב. תודה רבה לכם, וזה הכל.